אחד השירים שלך הפך להיות איזה מין המנון צהלי. לתת. לתת. לא רק צהלי. אז יורשה לי באותה הזדמנות לציין שנפלה לה הזכות שחמוטל בן זאב כתבה את המילים למנגינה שאני זכיתי להלחין. וזה לא רק צהלי, אני גם מקדיש את השיר הזה לנוער העובד בארץ, כי הם יחוץ בהופעות וזה מגיע להם. אתה עוד אמר שהשיר הקודם שלך כתב אהוד מנור את המילים, נכון? כן. לא הזכרנו את זה. נפל? אז בועז שרה בי, לתת. מה לעשות עם זה? ללכת עם זה. שמע ואת הלב לתת כשאתה
חומה, שבתוכה יש משהו שאמרו לי שאתה יודע לעשות אותו בעת ובעונה אחת. זוג חלילים, חליליות יותר נכון. זה הפתעה, מה שאתה עושה. ממש. כן. אתה מוכן? כן, מה לא. אופה. אתה רואה, זהו היא זקפה. אז אני חייב, נאמר לי היום ש... לא עושים פרסומת בטלוויזיה, אבל ישנם דברים... עושים, אבל צריך לשלם בשביל זה. לא, זה ברור, לא עושים פרסומת, הבנת למה התכוונתי. אבל ישנם דברים שמעבר לקריטריונים מקובלים, למשל, מה שקשור לנו, לעצמנו, למדינה, ונקצר בדבריי, אלה חללים תוצרת הארץ שאנחנו יכולים להיות גאים בתוצרת הזאת, זה קיבוץ גבים מאשר בשאר הנגב. איך אתה יודע מאיפה החללים? אני קיבל את זה ממתנה אחרי הופעה. אלה חללים, אני לא יודע, לי נתנו את זה בהפקה, זה חללים שלך בכלל? חללים שלי, אני רואה לפי הפס שיש פה, אתה רואה? הבנתי. טוב, חליל זה דבר, אני מציע לכל מי שרוצה ללמוד מוזיקה, שיתחיל עם חליל. אתה שני חלילים ביחד, נכון? כן. אוקיי. קטע קצר. אני אתן קטע שהלחין אותו אחי הגדול נחמיה שרעבי, מורי ורבי נחמיה שרעבי. וזה קטע שהוא הלחין אותו לפני למעלה מ-30 שנה, ואני אתן קטע קטן כדי להוכיח שאתה אמרת נכון מה שאתה אמרת. כל פעם שאתה אומר מילה, אביגדור זורח. אה, אביגדור? אה? אתה זורח כל פעם שהוא עושה משהו. קודם כל, אני אוהב את בועז. אני אוהב את ה... הדדי. לא, קודם כל את האישיות שלך. אחר כך אני חושב שאתה אחד האנשים המוכשרים שיש לנו. וחוץ מזה, קחת לי את כיתה ב', גם אני ניגנתי פעם. אז בוא, תפרק את עצמך מהמיקרופון, לך ללהקה האינסטרומנטלית שלך, ותעשה לנו את אחד הלהיטים הכי חמים שלך. בועז שרעבי. אצלי הכל בסדר,
היום כבר לא מתים מאהבה. אותך אני אחלום בלילה עם אישה אחרת, והכאב ילהיב אותי כמו לפיד בוער. אותך אני אנשום ודאי בכל דקה עוברת, ואם אשכח הלב תמיד זוכר. אצלי הכל בסדר, ולא חשוב אם לא נמצא תשובה. אצלי הכל בסדר, היום כבר לא מתים מאהבה. למרות שאת נסערת כבר ממישהו אחר. אותך אני אכאב עדיי יותר עם בוא הערב, ואם אשכח הלב תמיד עובר. אצלי הכל בסדר, ולא חשוב אם לא אמצע תשובה. אצלי היום כבר לא מתים מאהבה. אצלי הכל בסדר, אצלי הכל בסדר, היום כבר לא מתים מאהבה. רצית להגיד משהו, יאיר? אתה רצית עוד להגיד משהו? אני לא הצטרפתי בתורי לשיחת הרופא והגברים בענייני גבריות. אני פשוט קשור... ציווה לזמר פעם, לפני שהיה קדם אירוויזיון. נכון. והוא עלה לבמה, זיקו גרציאני היה מנצח. תזמור את רשות השידור, הסימפונית ירושלים של היום. בניצחו של זיקו גרציאני. אמרנו. והוא מתחיל, הוא מתחיל לשיר, זה תחרות, מי יזכה במקום הראשון. הוא מתחיל לשיר, ואחרי בית אחד הוא מתבלבל, והוא מפסיק את השיר, ואומר מההתחלה, ויש מבוכה גדולה בקהל, והוא ממש בפאניקה, והוא שר את זה מההתחלה, וזוכה במקום הראשון. זה השיר בועז שרעבי. ושיר על לב שמיים ליד הברוכה, עם עוד לבעל חיי המפתן יומך. בחצי היום מדי הגב עליך, בשח המקום לאלף נשותיך, ובנחלה תינוק עגול בעגלה. שיחה מה
לתת. לתת. לא רק צערי.